ערב טוב, ערב טוב לכולם. מאוד מתרגש להציג את התוכנית העבודה שלנו מול כבוד הרבנים, מול עמיתי לתוכנית. ואני רוצה לשתף אתכם קצת על הקהילה שלנו. אני לא רואה את המצגת, אולי זה עולה? לא עולה. הנה. הקהילה שלנו בעצם כמו מיני מדינת ישראל, קהילה בת 100 שנים, שבאו אנשים מכל העולם, אשכנזים, ספרדים, ממרוקו, מטורקיה, מסוריה, מכל מיני מקומות, ועשו פה קהילה. פשוט קוריתוך כמו מדינת ישראל, רק שבספרד, בברצלונה. קהילה ענפה, בת 100 שנים, עם היסטוריה ממש ממש מעניינת. ועכשיו מונים אנחנו כ-10,000 יהודים, בכל קטלוניה, ואנחנו הקהילה הכי חשובה בקטלוניה. יש לנו את הבית כנסת הראשון שנבנה אחרי האינקוויזיציה בכל ארץ ספרד. אפשר להעביר את ה... כי אני לא מצליח. מה אני אגיד על עצמי? אני נולדתי במקסיקו, אני חייל פשוט שנהיה למפקד בצבא הגנה לישראל, עורך דין, איש חינוך ורב של הקהילה, ובמיוחד אבא ובעל למשפחה המדהימה שלי. אפשר, עכשיו נגיע לחלק החשוב. אפשר להעביר? טוב, אז קרה דבר כזה. אנחנו ישבנו, והמצב בתקופה הזאת של הקורונה היה ממש ממש קשה, אני חושב לכולם. לכל מי שיושב פה היה פשוט איבד משהו. אבל מבחינת הקהילה אנחנו ראינו שהיה קצת הרדרדרות, שהיה הרבה הרדרדרות במיוחד בילדים של הבר מצווה. במיוחד בצעירים שהיו צריכים להגיע לקהילה לקבל שיעורים וזה, ולא הצליחו. ומה שאנחנו עשינו זה לחשוב מה, איזה ערך אנחנו יכולים פשוט להרים מעל כל הערכים, כדי לערב את הילדים האלה ולערב את הצעירים ולערב את כל חברי הקהילה, שיראו בקהילה שלנו כמו הבית שלהם, שהם יחשבו שהם בבית ויתרמו והתנדבו בקהילה לפי יכולתם ולפי כישורם. ומה שקרה זה שחשבנו איזה ערך, ופתאום יום אחד הגיעה לנו תשובה. הכל התחיל ממורה של מתמטיקה שכתב, שהיינו בתוך בסגר בספרד, כתב בקבוצה של הוואטסאפ של הקהילה, אני עכשיו אין לי עבודה, אני מתנדב לתת שיעורים לילדים שהם לא כל כך טובים במתמטיקה, אני מתנדב שעה ביום, מי שרוצה בבקשה לפנות אליי. ואז עשינו אחד ועוד אחד ואמרנו, אנחנו צריכים להרים את הערך הזה, הערך של ההתנדבות, הערך שלה, של העבודה למען הקהילה. במה שעשינו, והמטרות שלנו היו להגדיל את הזהות היהודית, ובעצם לייצר פלטפורמה, לייצר מסגרת, איפה שכל האנשים שירצו להתנדב, ייתנו מעצמם, במיוחד הילדים של הבר מצווה, ייתנו מעצמם למען הקהילה. איך עשינו את זה? אפשר להעביר? מעבירים הלאה, כן. טוב, אז מה שאנחנו עשינו קודם כל, זה לקחת את הילדים של הבר מצווה, וביום של הבר מצווה מה שעשינו, זה להגיד להם, מעכשיו אתם חברי קהילה, ואנחנו הזמנו אותם לחתום על איזה הסכם בינם לקהילה, שהם ילכו לעשות, שהם הולכים לעשות פרויקטים למען הקהילה. איך הקהילה שלך, איך אתה רוצה לראות את הקהילה שלך בעתיד? זה היה השאלה שלנו אליהם. והם התחילו לעשות פרויקטים, אבל הם ילדים, מה לעשות? אז מה שעשינו זה שלקחנו 10 אנשים שאנחנו קוראים להם מנהלי שבט. במנהלי שבט האלה, פשוט למשל יש מנהל, הם עושים את התוכניות עם הילדים. למשל, אם ילד הוא מעוניין בספורט, אז יש מנהל צוות, מנהל שבט שהוא אחראי על ספורט. יש למשל ילדה אחת שרצתה לעשות חוג של ריקודים, והיא עשתה חוג של ריקודים,
עם כל החברות שלה, עם כל החברות שלה, והיה מישהי שהייתה אחראית על התחום הזה של תרבות ומחול וזה. והיה, למשל, אנשים שרצו לעשות, יש בן אדם שפתח אתר אינטרנט כדי ללמד עוד ילדים איך ללמוד לבר מצווה. ועל זה היה אחראי על החלק הדתי הזה. כמו תוכנית של מנטורים, כמו שאנחנו עשינו, תוכנית של מנטורים. נגמר לנו הזמן, כבוד הרב. נגמר? אוקיי, רק להגיד שהדבר הזה של ההתנדבות זה דבר טבעי, זה דבר שאנחנו באמת רק שימשנו כטריגר לאנשים של הקהילה שלנו, שהם ירצו לתת, כי הם רוצים לתת, רק שהם ייתנו לפי כישוריו ולפי לפי ענייניהם. זהו, זה... תודה רבה, רב אשכנזי. באמת, סיומת מרשימה.